לא היו לי הרגלי אכילה, לא הייתי אוכלת, ורק בשעות הערב הייתי לוקחת אורז וקוטג' והייתי אוכלת גלידה כל הזמן, די ללא שליטה. הייתי שותה יין, ומיין וגלידה, אורז וקוטג', זה היה האוכל שלי. וכל הזמן היה לי גם התעסקות אובססיבית בקשר למשקל שלי ולגוף שלי. וכל יום בבוקר הייתי עולה למשקל, בודקת כמה גרם עליתי, לפעמים גם בשעות אחר צהריים, וכל בוקר הייתי קמה עם הרגשה של שיט, אני עולה למשקל, למה לא התאפקתי עם הבן הג'ריז אתמול בערב? הייתי כאילו כועסת על עצמי ומתאכזבת מעצמי. הראש שלי לא היה חופשי בכלל. והסדנה הזאת לימדה אותי דרך חשיבה אחרת לגמרי, והשתחררתי מהאובססיביות הזאת בקשר לאוכל ולסוכרים וקלוריות ומשקל, משהו שהיה לי מגיל מאוד מאוד קטן. ולראשונה גם אני מכינה לעצמי אוכל כשאני מגיעה הביתה אחרי עבודה, והאוכל שאני מכינה לעצמי זה גם אוכל בריא, אני לא מרגישה רעבה. בעבר כל הזמן הייתי מרגישה רעבה, הייתי מתאפקת, היה לי משמעת עצמית, נקרא לזה, כן? לא לאכול אפילו שאת רעבה, כי זה לא שווה את זה. אבל היום אין שום סיבה להיות רעבה, כי אני יכולה לאכול, ואני יכולה לאכול גם הרבה אם אני רוצה. באותו יום אני רק צריכה לבחור מה אני רוצה. לא הייתי מאמינה שכל זה, אם היית מדברת איתי לפני 8 שבועות, לא הייתי מאמינה שכזה מהפך יקרה לי בחיים, ככה, מסדנה אחת. באמת, אני אסירת תודה, כי את פתחת את עיניי והראית לי דרך שלא הייתי מודעת לה בכלל, ונעשה מזה רק טוב, ממש.